שלום משפחת ספיר, כאן שירן, ואם אתם קצת מבואסים, זה הזמן שלכם להעלות חיוך על הפנים, כי אתם חלק ממשפחת ספיר לכל החיים! טוב, אז מה שהולך לקרות היום זה שאנחנו הולכים סוף סוף, אחרי חודש שלם שעבר מהחופש, הולכים לקנות ציוד חדש לבית ספר. יש! כמה זמן אנחנו חופשים על זה שאנחנו רוצים לקנות. כמה זמן! תודה לאל! אלין ואלרועי, איך שהם יצאו לחופש, כבר רצו לקנות ציוד. אמרתי להם, חכו לאוגוסט, נחכה לאוגוסט ואז נקנה. והנה הגיע אוגוסט, ואנחנו הולכים היום לקנות ציוד חדש. אני חייבת להגיד שזה השלב הכי כיפי בבית הספר, זה לקנות את הציוד לשנה החדשה. נכון? זה השלב שהכי אהבתי. תיק חדש, קלמר חדש, בקבוק חדש, הכל חדש. אז מיכאל ואלור עכשיו מתארגנים, אנחנו כבר מוכנים, ואנחנו ממש עוד כמה דקות הולכים לצאת לחנות, אז ניפגש שם. ביוש. יאללה, הגענו. רגע, תקיני אותי במזגן. הנה, זה דמי שתיקה. זה כדי שתהיה רגוע. נכון? אתה תחזיק ותשמור. טושים לאלור, לצייר. טוב, אתם צריכים צבעי עיפרון וטושים נשאר וסרגל. אוקיי. פסטלים? אוקיי. אתה בחרת טושים? אלו? אוקיי. יאללה, תחפשו צבעי עיפרון. תחפשו צבעי עיפרון. הנה, על הקיר פה נראה לי. קחו כל אחד חבילה של צבעי עיפרון. איזה אתם רוצים? אוקיי, פסטל. גם אתה את הפסטל? יופי. טוב, שימו בעגלה. יכול להסביר לי למה נשים, במקום כל שבוע ללכת לעשות ציפורניים ולשלם על זה המון כסף, לא לוקחות טוש ומורחות על היד? אם זה היה כזה קל? כן? אלור, מה איתך? מה קנית? מה זה? שימושי. מה זה, מחדד? כל דקה שאנחנו פה הוא מצביע לי על עוד משהו וזה דמי שתיקה. מה? בחרת טושים? יש לך טושים? אנחנו עוברות כמו מפקדות עם הרשימה. לא. מתי נסיים עם זה כבר? צריך ללכת הביתה. עכשיו אני קונה לאלור פאזל. סבא ג'פטו, התעייפת? התעייפת מאחורי כל התחתונים. מצאת איפה לנוח. טוב, אז סיימנו את המשימה בהצלחה. הם סיימו לבחור את כל מה שהם צריכים לבית הספר, ועכשיו אנחנו נלך הביתה ונראה לכם את כל מה שהם בחרו. טוב, אז חזרנו הביתה ופרסנו את כל הציוד כאן על השולחנות, ועכשיו אלין ואלרועי הולכים להראות לכם בדיוק מה הם קנו. וגם אלור. אלור כרגע אין לו הרבה דברים, הוא עוד לא בבית ספר, הוא בגן, אז הוא חסך לנו, יש לו רק תיק ובקבוק. אתה רוצה להראות לנו מה קנית? יאללה, תראה לנו. אז יש לנו את הבקבוק של אלור. איזה בקבוק? תראה לי את הבקבוק. של מטוסי על. ומה עוד קנית? תיק של מטוסי על. איזה יופי! איזה תיק יפה! תיק של מטוסי על יש לאלור, נכון? תיק חדש, אתה מתרגש שאתה עולה לגן חדש? אלור השנה עולה לגן עירייה? לגן חדש, נכון? אז מגיע לך תיק חדש ובקבוק חדש. ומה זה שם? מה אבא ואמא קנו לך? מדבקות עם תמונה ושם. אתה רוצה להראות לנו איזה חמוד אתה בתמונה? כן. יש לנו פה את המדבקות של אלור עם השם והתמונה, וגם מדבקות שהם רק שם. ועכשיו נעבור לאלין או אלרועי? אני, בסדר. יאללה, אלרועי חסך סבלנות, הוא חייב להראות לכם כבר מה הוא קנה. יש פה את כל הדברים של אלרועי. יאללה, אלרועי, מה אתה רוצה להתחיל? עם התיק? עם התיק. אני קניתי תיק של מארוול. מהמם, סטייל. בקבוק שחור לבן, שהוא מכין גם התיק. התאמת, וגם קלמר.
ממש תיק של קומיקס. זה היומן שלי. אלרועי קיבל את היומן הזה במתנה שנה שעברה, במיוחד לשנה הזאת, שזה יומן של אלרועי ספיר, הוא כתוב בשם שלו. עד 25. וגם לוח מחיק. כן, לוח מחיק, ויש פה גם טושים מחיקים. הנה זה עם זה. חודים. זה חודים לעץ עיפרון. קופסת אוכל. אלרועי ממש אהב את הקופסה הזאת, שהיא מגיעה עם מזלג וכפית. יש פה מקום לרוטב. לירקות, לסנדוויץ', אפילו לרוטב. תראו, חשבו על הכל. תראה לי את של הרוטב. זה אפילו יוצא. הנה שלא רוטב. אם תרצה לטבול את זה באיזה גבינה, באיזה קטשופ, הוא ממש אהב את הקופסה הזאת. ומה עוד יש לנו פה? זה פסטל של עפרונות. וגם רגילים מתחת. זה מהמם. נכון. זה עפרונות צבעוניים, כאילו זה עפרונות רגילים, אבל הבחוץ שלהם צבעוני, וזה מגיע עם מחקים. בצורות וצבעים של כדורים כאלה. ממש אהבתי את זה. זה מחדדים של אסטרונאוט. איזה יפים. הם חמודים. מרקרים של אסטרונאוט. אהבת את האסטרונאוט, אה? כן. תראו איזה יפה. מרקרים בצבעי פסטל. הם גם קטנים ונכנסים טוב בקלמר. וחמודים. אפשר גם לא לקחת את זה בקלמר, פשוט לשים את זה בתיק. נכון, זה כבר בא עם תיק משלו. זה גם רעיון. יש לנו פה מחשבון בצורת שלט. אני רוצה לשחק. אפילו את זה הוציאו בצורת שלט אקסטרה, שתבינו. ומשולשים. משולשים. נעימים. לכיתה, לשים בהם ספרים בכיתה. נכון. והם עשויים ממש מפרבה כזאת, זה מה זה נעים. וזה ממש. אתם יודעים למה לקחתי 2? כי יש לך יותר מדי ספרים. שאני צריך להכניס. אני גם התכוננתי לבית הספר, אני גם מוכן. מה לומדים השנה? איפה הסיוט שלך? תגיד, אתה לא מתגעגע לבית ספר? וואו, ממש. אתה יודע למה אני הכי מתגעגעת בבית ספר? להפסקות. אני הכי מתגעגעת בבית ספר לקנייה הזאת של הציוד. באמת? אתה יודע איך אהבתי את זה? אבל אני אגיד לך מה. איזה כיף זה לקנות הכל חדש, לסדר את זה בתיק ובקלמר. נכון, אבל עכשיו אני אגיד לך מה, אנחנו רואים את בית הספר דרך עיניים ורודות. את יודעת מה זה אומר עיניים ורודות? עיניים ורודות זה אומר שאחרי שכבר סיימת משהו, ברור. אתה מעריך עד כמה... עזוב רק להתגעגע לבית ספר, מתגעגעים לדברים האלה, לקנות את הציוד החדש. אני חייבת להגיד שאלין ואלרועי אומרים לי כבר שבועיים, בואי נלך לקנות את הציוד, כאילו מה דחוף. מה זה אתה הזה? באמת היה מה כאילו זה אתה מבודד הזה? כזה. יואו, איזה מגניב, זה למפתחות וכאלה. אבל זה הכי קל לגנוב, להפך, מפתחות שמים הכי עמוק. מי מפתח בבית ספר? לכי תדעי. גולבים אומרים לנו... יש פעם הייתי הולך ככה, ואם מישהו היה רוצה לבעוט לי בתיק, למה אני יודע להגיד זה? מה, לא יכולתם להגיד לי? מישהו היה רוצה לבעוט בתיק? לא, אל תבעט לי בתיק, יש פה תנ"ך. אסור לבעוט. נכון. אל תבעט לי בתיק, יש תנ"ך. ממש התחשבנו בתנ"ך. אל תבעט לי בתיק, יש תנ"ך. צריכים לא לבעוט בתיק בכללי, מה זה קשור לתנ"ך? לא לבעוט בתיקים, חבר'ה. וכמובן שלאלרועי יש גם את המדבקות שלו, עם התמונה שלו. איזה חתיכו בתמונה. תראו. איזו פוזה. ופה זה רק השם. גם יש נינג'ות. יפה מאוד. וזה, עם שלאלרועי סיימנו פחות או יותר. אבל אמרי לי גפותי מקודם. עכשיו את רוצה להראות לנו את שלך? כן! חיכית בשקט ובסבלנות, אה? אני לא תסיימו כבר. בוא נתקדם. יאללה. אני אתחיל עם התיק. אני בחרתי תיק ורדרד. איזה יפה.